שלום וברכה, ברוכים הבאים לתוכנית מקום לשאלה. שי שואל אותנו, למה דווקא אנחנו נבחרנו להיות העם הנבחר? שי, תודה רבה, שאלה נפלאה. באמת, מה זה הגזענות הזאת? אנחנו נבחרנו מכל העמים, דווקא אנחנו ולא אחרים. מה מייחד אותנו שלהם אין? זה סוג של, לכאורה, גזענות. אבל מה זה נקרא העם הנבחר? אז קודם כל, מתי נהיינו עם בכלל? אנחנו נהיינו לעם במעמד הר סיני. כתוב, ביום הזה נהייתם לעם. אבל אנחנו לא נבחרנו שם, אנחנו נבחרנו הרבה לפני כן, לא אנחנו. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא הרבה הרבה חיות, הרבה בהמות, אבל הוא ברא בן אדם אחד. הבן אדם האחד הזה, האדם הראשון, הוא היה בכיר העולם. כתוב על כל אחד ואחד מהעולם, בשבילי נברא העולם. חייב כל האדם לומר, בשבילי נברא העולם. למה? כי האדם הראשון הוא נברא יחידי, וכמו שהוא יחידי בעולמו, כך כל האנשים שבאו לאחר מכן, גם הם יחידים בעולמם מבחינת שאין עוד מישהו שדומה להם. זאת אומרת, האדם הראשון הוא נבחר בשביל לייצג את תכלית הבריאה. המדרש אומר שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם הראשון, אז הוא ברא אותו סוף לכל הבריאה כולה. אחרון. למה? הוא כביכול הכין את כל המצע, שזה כל הבריאה כולה, ואז הוא שם את נזר הבריאה, את התכלית שבשבילה הוא ברא את הכל, את האדם הראשון, שהוא בעצם השתמש בבריאה בשביל להתעלות ולהביא אותה לתיקונה. האדם הראשון היה בחיר האלוקים, אבל אחרי האדם הראשון, שלוש דורות אחריו, שלושה דורות לאחריו, האנושות התחילה לעזוב את אלוקים ולמרוד באלוקים, ואז התגלגלנו לדור שבו הקדוש ברוך הוא מבקש להחריב את כל העולם כולו, וזה בעצם הדור של נוח. נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו, את האלוהים התהלך נוח, דווקא נוח. נוח היה היחיד שהוא היה צדיק מכל העולם כולו. ולכן הקדוש ברוך הוא בקע את האומות רבה, הוריד גשם חזק 40 יום ו-40 לילה, החריב את כל העולם, השאיר בן אדם אחד, אשתו ושלושת בניו, שם, חם ויפת, שמהם בעצם האנושות ממשיכה. אחרי נוח הגיע דור שבו בעצם גם כן החליטו עוד פעם למרוד באלוקים. 10 דורות, כמו מהאדם הראשון עד נוח 10 דורות, עוד 10 דורות קדימה היו באים ומכעיסים לפניו. בנו את מגדל בבל, כי שם בלה לשם את כל, את כל הלשון. בעצם הקדוש ברוך הוא בזמן הזה הפך את כל האומות בעצם ללשונות מפוזרים. למה? כי הם התאחדו כולם כביכול נגד אלוקים. טוב, צריך להבין את זה, הדברים הם עמוקים, אבל בעיקרון עוד פעם מגיע דור שהקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה להחריב את העולם, אבל מה לעשות? הוא כבר נשבע בנוח שהוא לא יחריב את העולם, ואת קשתי נתתי בענן לאות הברית בעצם שהוא קראת עם האנושות, שהוא לא הולך להחריב את העולם עוד פעם. אז מה הוא עשה? מה הוא יעשה? עוד פעם 10 דורות עברו שלא מקיימים את התכלית של העולם. אז היה יהודי אחד, לא יהודי, סליחה, היה בן אדם אחד, שהוא אדם כמו כולם, עוד לא היה יהודי, לא יהודי, אברהם. אברהם, הוא היה הבן של תרח. תרח היה, לא עכשיו תגיד איזה מישהו במאה שערים, תרח היה מוכר עבודה זרה, הוא היה אחד האנשים הכי מורדים באלוקים בעצם. ומתרח בא אברהם, שעל ידי חקירה ודרישה, הוא גילה בעצם את זה שיש בורא אחד לעולם, שאותו צריך לעבוד, ואחרי שחקר ודרש, הוא הגיע סוף כל סוף על ידי הרבה השתלשלויות לבית מדרשו של שם ועבר, שהם בעצם שם היה הבן של נוח, מאריכו ימים באותה תקופה, ואברהם למד על אלוקים משם, והתחיל להפיץ את שמו של אלוקים בעולם, עד שבסופו של דבר הדור ראו תם, אברהם נשאר נגד כל העולם, בעצם אנחנו מדברים על בן אדם אחד, אברהם שנקרא אברהם העברי, משום שהוא מעבר אחד, וכל העולם מהעבר השני. ופה הקדוש ברוך הוא עשה מהלך. הקדוש ברוך הוא בזמן הזה, במקום להחריב את כל העולם מבחינה גשמית, פיזית, כמו שהוא עשה בדור של נוח, הוא החריב את העולם מבחינה רוחנית. הוא בעצם נטל את כל הנשמות של כל האנשים בעולם, של כל אחד ואחד היה ייעוד בעצם, חלק שלו בהשלמת הבריאה, והוא נתן את הכל באברהם ובזרעו אחריו. ובעצם זה עוד סוג של כמו חורבן העולם, אבל אחרת לגמרי. אומר ספר הכוזרי של רבי יהודה הלוי, שמי אברהם הפך להיות העולם מ4 יסודות ל5, מ4 סוגי נפשות בעצם, שנקראים בלשון המקובלים דץ חם, שזה דומם, זה נפש הדומם. רבנו האריז"ל מסביר, רבי חיים ויטל, אומר שבדומם עצמו יש נפש מחבר את החלקיקים, כן? איינשטיין גנב לו את הפרס נובל על זה, כי הוא אמר את זה לפני 500 שנה, ואיינשטיין רק לפני 100 שנה, והוא קיבל על זה פרס נובל, והוא לא. לא יפה. אחרי נפש הדומם יש את נפש הצומח, שיש בו גם את נפש הדומם וגם את נפש הצומח, שבעצם נפש המצמיחה. על נפש המצמיחה מורכב עוד סוג של נפש שנקרא נפש חי, כי בהמה, חיה, עוף, יש בהם גם את האפשרות
את עצם החומר שבהם שהוא הדומם, שהוא בעצם מקיים אותם, יש את הצומח, כוח הצמיחה, ויש כוח חיות שבעצם הם רצים, משתוללים, זזים, ועל גביהם יש את המדבר, נפש המדבר, שזה בעצם זה האדם, שיש בו את היכולת התודעתית, לחשוב, לייצר מחשבות, זיכרונות מהעבר, לבנות רעיונות, ולחבר חומרים ולהפיק מהם דברים נוספים בעולם. בעצם יש לו את היכולת ליצור, שעצם כל, זה בעצם רמוז בכל 39 המלאכות של שבת, אלה פעולות יצרניות שהנפש יכולה ליצור את כל הפעולות השורשים של כל הפעולות היצרניות, המחדשות שהאדם יכול להפיק בעולם, רמוזות ב-39 המלאכות של שבת, שבעצם זה המלאכות שאיתם הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, במאמר מוסגר. אבל נחזור לענייננו, מעל נפש המדבר, מאברהם נוצר נפש חדשה, יהודי. למה יהודי? שהקדוש ברוך הוא בעצם, עוד אברהם אבינו עוד לא היה יהודי, אבל הקדוש ברוך הוא ריכז בעצם את כל התפקיד של כל האנושות בעולם באדם אחד. הוא השאיר אותם בני אדם, השאיר אותם עם תודעה גבוהה, עם יכולת בעצם להיות מעל בעלי החיים. אבל מה? את התפקיד של תיקון העולם מבחינה רוחנית, הוא נתן אך ורק לאברהם. בגלל זה כל הגויים לא מצווים בתרי"ג מצוות, מצווים רק בשבע מצוות בני נוח. שבע מצוות בני נוח נצטוו עוד לפני שהגיע אברהם לעולם. בני נוח. לא, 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 לא חס ושלום לאכול עבר מן החי, לא לקלל חס ושלום כלפי מעלה, לא לגזול, לקחת מאנשים אחרים דברים שלא שייכים להם, להעמיד על עצמם בתי דין ובתי משפט בעצם שיוכלו לדון בדינים של בן אדם מחברו שלא ייקח את החוק לידיים כל אחד שרוצה. אסור לרצוח, אסור לעשות גילוי עריות, וכמובן אסור לעבוד עבודה זרה. אלה שבע המצוות היחידות שיש לכל בני העולם. אבל ליהודי יש 613 מצוות. למה? כי הוא קיבל בעצם את הייעוד והשליחות להשפיע על העולם. אז מה נקרא לזה? רגע, שנייה אחת לפניכן. אז אברהם אבינו הוא הבחיר האבות, ואז ממנו נולדים שתיים. ישמעאל ויצחק. הקדוש ברוך הוא אומר לו, ביצחק יקרא לך זרע. לא בישמעאל, ביצחק. יצחק עצמו יש לו שני ילדים. יעקב ועשיו. יעקב מקבל, קונה את הבכורה מעשיו, והוא בעצם מקבל גם את הברכה, ויעקב הוא נקרא בחיר, בחירו של יצחק. ויעקב בעצם מביא 12 שבטים קדושים, 70 נפש ירדו אבותינו למצרים, ויפרו וירבו ויעצמו במאוד מאוד, יוצאים ממצרים 600 אלף איש מגיל 20 עד גיל 60 במרגלות הר סיני, והקדוש ברוך הוא אומר להם, היום הזה נהייתם לעם. וביום הזה בעצם הקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים, ואף על פי כן, מסביר המדרש, שהקדוש ברוך הוא עבר על כל אומה ואומה, בעצם על שריה מלמעלה, וביקש לתת להם את התורה. אתם רוצים? רק מה הוא אמר להם? אמר לעשיו, אתה רוצה את התורה? הוא אמר, בוודאי. מה כתוב בה? הוא אמר, כתוב בה לא תרצח. ועל עשיו כתוב, על חרבך תחיה. זאת אומרת, לעשיו יש לו נטייה טבעית לרצח. הוא אומר לו, אני לא רוצה לקבל את זה. למה הקדוש ברוך הוא אמר לו דווקא לא תרצח? הוא אמר לו דווקא את הדבר שהכי קשה לו. לישמעאל גם כן אמר את הדבר שהכי קשה לו. הוא אמר לכל אומה ואומה, בעצם לשר של האומה הזאת מלמעלה, את הדבר שהכי קשה לאומה לקיים, והוא אמר, זה מה שכתוב בתורה. הדבר הראשון, אתם מוכנים להקריב מעצמכם? אתם מוכנים לתת מעצמכם בשביל לקיים את תכלית הבריאה, ערך שיותר גבוה מההנאות הרגיעות שלכם? כולם אמרו לא. אבל עם ישראל לא שאל בכלל מה כתוב. הם אמרו, נעשה ונשמע. אם אתה נותן לנו, אנחנו סומכים עליך שאתה יודע מה אתה נותן לנו. ואז הקדוש ברוך הוא בעצם אמר, אם אתם בוחרים בי, אני בוחר בכם. אני נתתי לכם עדיפות כי אתם בנים של אברהם, יצחק ויעקב. עכשיו, שנבחרתם, האם זה מעלה או חיסרון? זה כבר תלוי בכם. כי בן של מלך שנולד בארמון המלוכה, הוא מחויב בגינוני מלכות. וגם אם בן אדם פשוט מהרחוב, יכול לרדת עכשיו איך אומרים, לאכול שווארמה עם קפקפה אביינז, ועם בוקסר וחולצת וגופיית סבא, עם גורמת חי, ולאכול עם התחינה שמשפחת לו על הפרצוף, זה מותר לו. אף אחד לא ישים לב לזה אפילו, בלהפך. יגידו, הוא אזרח טוב. אבל אם הנסיך יעשה את זה, בן המלוכה ייראה ככה, ויוכל באמצע הרחוב, הוא יקרא מורד במלכות. למה? כי הוא נסיך, בן של מלך, מצופה ממך ליותר. בגלל זה, להיות עם נבחר, כמו שזה זכות, זה גם חיוב מאוד גדול. עכשיו, השאלה, מה אני עושה עם החיוב הזה? לקרוא לזה גזענות אי אפשר. כי המילה גזענות הודבקה למי שמייחס לעצמו מעלה מעל האחר, והוא משתמש במעלה הזאת בשביל להשפיל את האחר. כמו שעשו הנאצים. הנאצים הרגישו שיש להם דם כחול זורם בברידים, והם החליטו בזכות הדם כחול הזה לרצוח 6 מיליון יהודים, ועוד כמה מיליוני רוסים, ולהתחיל מלחמת עולם. זה נקרא גזענות שלילית.
אבל עם ישראל, שהוא נחשב מרומם, כי הקדוש ברוך הוא בחר בנו, נצטווינו להיות אור לגויים, להביא טוב לעולם, להרבות אהבה ושלום בין כל אומות העולם, להקריב קורבנות בבית המקדש לכבוד כל 70 אומות העולם בחג הסוכות. נצטווינו להיות אור, להטיב, לעזור לאחרים. אנחנו נקראים על פי היטלר בעצמו בספרו מיין קאמפף, המצפון של העולם. תרצו לקרוא לזה גזענות? אין בעיה. כל זמן שזה מועיל לעולם, זה לא תואר שלילי. לכן, זה שנבחרנו זה מעלה גדולה, יש בזה גם חיוב גדול, ולשאלת השואל, למה אנחנו מחשיבים את עצמנו כעם הנבחר? סיבה? כי נבחרנו. לא ממעלתנו, ממעלת אבותינו. תודה רבה.